אני מגיע אל אדם שנראה לי במצוקה, אני מסתכל מסביב לוודא ששום דבר לא פוגע בי או בו, ויורד אליו. אני בודק הכרה מילולית, אדוני, ופיזית. תוך כדי בדיקת של שרירי הטרפז, אני מסתכל האם הוא נושם. כיוון שהוא לא נושם, אני נאלץ לבצע עיסויים. אחשוף את בית החזה. אני יד חזקה מהיד חלשה, מרפקים נעולים, אשען מעל המטופל ואתחיל לבצע עיסויים בקצב של 30 לדקה. עד חצי מעומק בית החזה, 5 סנטימטרים. לאחר 30 עיסויים, אני אבדוק את פיו של המטופל, אוודא שאין הפרשות או משהו שחוסם את נתיב האוויר, ואמשוך את ראשו לאחור. בשלב זה, אני אתן לו 2 הנשמות. לאחר 2 הנשמות, אחזור מיד לבצע עיסויים. אקרא לעזרה, אבקש מאדם נוסף להביא לי מכשיר דפיברילטור ולהתקשר 101. מכשיר הדפיברילטור משמש למתן שוק חשמלי (27, 28, 29, 30). בזמן שהאדם הנוסף מרכיב את מכשיר הדפיברילטור ומדביק בשני צידי החזה את המדבקות, אני ממשיך לבצע עיסויים ללא הפסקה, למעט 2 הנשמות כל 30 עיסויים. לאחר 2 הנשמות, אדליק את המכשיר והוא יבצע הערכה. בזמן הערכה אין לגעת במטופל. לאחר ביצוע הערכה, המכשיר יגיד לנו האם יש לתת שוק. במידה ויש צורך בשוק, המכשיר יהבהב ויורה לנו לתת שוק. אנחנו נוודא שאין אדם שנוגע במטופל ונלחץ על מתן שוק. לאחר מתן השוק מיד יש להתחיל לבצע עיסויים שוב. האדם הנוסף שהגיע לסייע לנו יחזיק את הראש וייתן 2 הנשמות כל 30 עיסויים. 27, 28, 29, 30. לאחר 2 הנשמות, אנו נמשיך לבצע את העיסויים עד הגעת צוות מטפל בכיר מאיתנו.